Buenas tardes, Mátose. ¿Cómo está? Dezembro. Eu não tinha mais razão na moto de plaga, meu. Mãe, eu tinha uma marata. Tô vendo ela instalada tipo all base. Hey, it's me, don't kill me, don't kill me, don't kill me. מי הרג אותך? חבר שלי. מי, קלאפי? לא, זה גוסט. זה לא חבר שלי. הם משחקים דואו. יאללה, אני יוצא. מה תנלת על זה? איזה הום אתה? סבבה, מנהלת את הדאטות. מה שלך זונה? כן, אין טעם לשחק איתך, אתה לא מקשיב. כן, טוב, אני לא מקשיב. אני רגיל לכלבים שמקשיבים כמו לא לכלבים, אני רגיל לאנשים שמבינים מה הם עושים. שמבינים למה אני אומר את זה. אבל למה אני אומר את זה? אני צריך כלבים שיהיו לי לידי ככה. אני אעזור להם. זהו, זה מה שיש לך להגיד. צריך להידרס. כמו לירן. נדרסו את שתיכם. ככה, חבל הוא נדרס לי עם האופניים. חס וחלילה. לירן, זה בסדר, לירן, אני צריך להגיד את זה. לא, בלתי מה הם אומרים שם. אמרתי לך יא בן זונה! אז תכף נכנסים בעמוד כמו זומר.